אז בעזרת השם בסיעתא דשמיא ממשיכים בשער הכוונות, זה נקרא שער התפילה בכתבי יד המלך, הוא לעניין ליל הסדר. מה שהתחלנו אז בעזרת השם נמשיך. אחר כך נכנס הגדלות השני, והוא ממש כדרך גדלות הראשון, ואז הוא יסביר. זה המשך למה שהתחלנו פעם שעברה. בשער הכוונות הרגיל זה מקביל לדרוש וו. אבל בכתבי יד הוא קרא לזה ליל הסדר. והנה אם אלו המוחין היו נכנסים בסדר המדרגות כשאר הזמנים, ודאי שהיו נכנסים על הסדר הנזכר והיינו מכוונים בהם כל מדרגה ומדרגה בפני עצמה. הוא מתכוון שבשבת ובשאר השבתות וימים טובים אז הכל נכנס בהדרגה. בליל שבת נכנס משהו, ביום שבת עד מוסף עוד משהו, ואחרי זה במנחה וכו'. פה הוא אומר בלילה הזה הכל נכנס בלילה, וזה שינוי אחד. שינוי שני שגם לא לפי הסדר. שני שינויים יש פה. שינוי הראשון שזה ייכנס הכל בלילה אחד, דהיינו קטנות ראשון, גדלות ראשון, קטנות ב', גדלות ב', זה הכל ייכנס באותו לילה. באותו לילה, אבל לא יותר מזה. לא, דהיינו בשבת, זה יהיה מקביל עד מוסף. זהו, עד מוסף של שבת. לא מה שנכנס במנחה של שבת, כי זה, בעזרת השם, זה יהיה רק בשבועות. בשבועות זה יהיה. אז יהיה רק עד גדלות ב', זה שינוי אחד. שינוי שני, שזה לא לפי הסדר. לא לפי הסדר שאמרתי עכשיו. לא, ממש לא. למשל, בכניסת החג, שיום טוב כבר נכנס, גדלות א', עכשיו, בקוס הראשון כבר נכנס גדלות של אמא. של אמא זה קטנות ב', זה קטנות ב'. רק בכחפס נכנס קטנות א', כן? לראות זה ממש לא. ובגדלות ב' זה יהיה במצה. אז אומר ככה, אומנם, אתה אינם נכנסים אלא ביחד, פירוש העניין כי קו הימין שהוא מוח החוכמה, דימה נכנס יחד בכל בחינותיו, קטנות וגדלות וקטנות וגדלות, וקו השמאל נכנס יחד אחר כך בכל בחינותיו, וקו האמצע נכנס אחר כך בכל בחינותיו, וזה ביאורן של דברים. עכשיו הוא יסביר כל אחד ואחד, זאת אומרת שאם עכשיו אתה מדבר על אמא, אז כל ארבע בחינות יש שם. אתה מדבר על הבא, כל ארבע בחינות. ומה שהוא אומר, קו האמצעי, הבא זה ימין. אמא זה שמאל, קו האמצעי זה הכוונה קורר, זה דעת, זה בדעת גם כן, כל ארבע בחינות, ארבע בחינות הכוונה, קטנות א', גדלות א', קטנות ב', גדלות ב'. ובקוס הראשון תכוון אל קו הימין, שהוא מוח החוכמה, שבזעיר רבין, אבל מצד אמא, זה מצד אמא. בלבד, כנל וקו זה, הוא נכנס ראשון לכולם, כי זה קוס ראשון, זה קוס ראשון. לכולם, ולכן כוס זה אומרים עליו הקידוש, כי כל קדש, כאילו קידוש קדש, הוא בחוכמה כנודע. כאילו קודש מלשון קידוש, מלשון קודש. נכון, קודש זה בחוכמה. לכן השיח קידשנו במצוותיו. קידשנו זה חוכמה, במצוותיו זה בינה. אז זה כזה הכוונה, כל קדש בחוכמה. ומן הראוי היה שיכנס תחילה הקטנות ראשון, דמוח זה דחוכמה, ואחריו גדלות ראשון, ואחריו קטנות ב', ואחריו גדלות שני. כמו כל יום טוב, כמו כל שבת. אומר כי בתחילה נכנסים נהי אחרונות דאימה, ואחר כך נכנסים חגת דאימה, שהם קטנות שני. זאת אומרת, בערכין קטנות ראשון, זה כאן נהי דאימה. קטנות שני זה חגת דאימה, וגדלות שני. אבל לפי שהקטנות ראשון הוא דין גמור, ובו נאחזים החיצונים תכלית האחיזה, והנה כוונתנו עתה בליל פסח להשבית החמץ, שהוא אחיזת החיצונים בקטנות דאלוקים הנקרא חמץ ושאור, כמו שנתבאר להלן בעזרת השם בעניין דרוש החמץ והשאור, כלולי היות הרחמים מתגברים בלילה הזו, בתכלית לא היו נגאלים כנל, ולכן אינם נכנסים הקטנות הראשון בתחילה. אמנם בתחילה נכנסים גדלות ראשון ואחריו קטנות שני,
ואחריו גדלות שני, ואז כבר נתבטלה אחיזת החיצונים מחמת גדלות הראשון והשני, שהם רחמים גמורים, ואפילו הקטנות השני איננו בחינת דין כמו קטנות הראשון. וכאן מבואר לאל ששם הקדת הוא רחמים ונקרא אלוהים חיים, יען כי אין החיצונים נאחזים שם, הנקרא דרגה דמותה ואלוהים אחרים. זאת אומרת שקטנות ראשון זה אלוקים ממש. אמרנו קו ימין זה אלוקים במילוי יודין, קו שמאל זה אלוקים במילוי ההין, קו אמצעי זה אלוקים במילוי אלפין, ברשת אבות יהה. אבל בקטנות ב' זה יותר ממותק, זה האותיות הקודמות של אלוקים, זה לכן זה יוצא אקדה תם, כן? אני לא אגיד את השם יותר מדי כי זה שם קדוש, אבל רק בשביל הלימוד אמרנו אותו עכשיו פעם אחת. מכאן בלימוד אומרים הקדת, רק לקצר. אבל אמרתי אותו שלם כדי שנבין, כי נבין עכשיו האלף והמם לא משתנה, כי לפני האלף זה אלף. לפני מם זה גם מם, ולמה? כי זה נקרא אותיות כפולות. יש פשוט ויש סופיות. אז לכן האלף והמם נשאר, אז להי, להי של אלוקים, זה מה שמתחלף. זה שלוש אותיות שמתחלפים לקדת, לקדת. תוסיף את האלף בהתחלה ואת המם בסוף, זה השם הקדוש, זה קטנות ב' יותר רחמים. לכן אני מכניס אותו לפני. אני מכניס אותו לפני הקטנות א', שזה אלוקים גמורים. ולכן בלילה הזה שאני רוצה לבטל, לבטל את האחיזה, ולכן אני מכוון קודם כל את הגדלות לפני הקטנות. וזה סוד עצום, שעכשיו אתה מבין מה זה לבטל חמץ ושעור. תשביטו מבתיכם. מה זה תשביטו? אחיזת החיצונים. זה תשביט. תשביט מהבית את אחיזת החיצונים. זה בעומק. זה מאמר מוסגר, כן? מאמר מוסגר שהוא מסביר לנו. הוא אומר, נסביר את זה אחר כך, אבל אני רק מביא אותו עכשיו. במאמר מוסגר שהכוונה להשביט שעור והחמץ, מה שהתורה ציוותה אותנו, זה עכשיו להשביט את אחיזת החיצונים. ולמה? ולמה זה הזמן? כל השנה. תשאל אותי כל השנה. למה בסוכות אין לנו? למה בראש השנה וכיפור? מה וכי יש יום אחד שמותר, מותר לתת להם, מותר אחיזת החיצונים? אין יום אחד כזה בשנה שמותר. אין, אין. אם הוא לוקח, זה לוקח כי אין ברירה. אבל זה לא שזה מותר לתת להם, אלא עכשיו זה פנימיות, זה הולדת הנשמות. הולדת הנשמות, כמו שאומר רבי יהושע, רבי יהושע אומר שהולדת הנשמות היה בניסן. בניסן נגאלו כי זה הולדת הנשמות. עכשיו הולדת הנשמות זה אומר פנימיות. מי שאומר פנימיות זה אומר ביטול, ביטול החיצונים. אז עכשיו מה? אני אתן לך עכשיו הערה של יציאת מצרים. הערה של האור שהיה בליל פסח. ומה? ולא תשתמש בו? לבטל את החמץ, לבטל את השעור. הכוונה לבטל את האחיזה. לכן זה עכשיו הציווי. הציווי מן התורה לבטל את האחיזה. ואז נכנס הקטנות הראשון והאחרונה, זה בכרפס. אומר כי אז אין, או לא, לא דווקא בכרפס, כן? אני רק אומר שבכרפס יהיה ממש, זה קטנות א' ממש. אבל הוא מתכוון בכניסת המוחין עצמם. זאת אומרת, קוז ראשון זה קו ימין של מוחין דאימה, הכוונה זה חוכמה. זה חוכמה של אימא, זה קו ימין. בקו ימין שאני צריך להכניס את הארבע בחינות, נכון? הקטנות א' יהיה באחרונה. באחרונה של הארבע בחינות. כי זה הכי נמוך? לא, כי הפוך, כי זה הכי נמוך. הכי נמוך. כי זה הכי נמוך, ואני לא רוצה אחיזה. ביום הזה לא רוצה אחיזה, לכן אני מכניס אותו אחרון. קודם כל גדלות, אחרי זה קטנות. זה מה שהוא מתכוון פה באמת. באמת הוא מתכוון, כי הוא אמר לנו שבכל אחד מהם יש את הארבע בחינות. והקטנות תמיד יהיה אחרון, למה? כי אני לא רוצה אחיזה בלילה הזה. איפה זה הארבע נכנסות בקידוש? בברוך אתה השם? אז או... זהו. אז בברכה עצמה זה כל המקיפים, כל הכוונות, הכל. אבל הצדיק דצלם, שזה נכנס כביכול, שאתה עושה מעשה נכנס בך,
כן, כל האורות, לכן היה דמור אחד, שכחתי את השם שלו, אבל היה מצחיק. הוא היה אומר, בסוף הסדר הוא אומר, סיסו, סיסו בני מאי. כאילו המאיים שלי, סיסו, סיסו בני מאי. כמה אורות הכנסתי בכם, כמה אורות נכנסו במאיים. עם הכוונות הוא התכוון, עם הכוונות. עם המצע, עם הכוסות, עם הזה. מהגדה, סיסו בני מאי, הוא היה אומר. אז זה בצדיק דצלם, זה בזמן השתייה. אז עכשיו אני מבין את השאלה שלך, כמה זמן לוקח לשתות? איך אני אעשה את כל הכוונות עכשיו בשתייה? זהו, ארבע להכניס. אז בסייעתא דשמיא, לפני כמה וכמה שנים, סייעתא דשמיא, כן? שמשתדלים ככה להסתכל בסידור של הרשש, אז הרעיון הוא פשוט. הרעיון, הגענו לרעיון כזה, שאתה טועם, כאשר בירכת, שלא יהיה הפסק. כן? כי יש כאלו יעשו לך את כל הכוונות לפני שישתו, זה לא טוב. זה הפסק גדול בין הברכה לטעימה. אז מה אתה עושה? אתה טועם. לא יצאת ידי חובת קידוש. לא הייתה את הכוס ראשון. אבל, הפסק, אתה לא יכול להגיד לי הפסק. כי התחלת במצווה בזה שטעמת. אז אני טועם. אז הוא עושה את כל הכוונות, כל הסדר שהוא אמר פה, ובסוף שותה את כל הכוס בסיבה בבת אחת. ואז יצאת ידי חובה. אז גם את הכוונות, גם אין הפסק בין הברכה לטעימה. עכשיו במצא ובמרור ובקורך, שם אין שאלה. יש זמן. כל זמן על העיסה, אתה מדפדף את הדפים, אין בעיה. אין בעיה. בזמן האכילה אין בעיה. הבעיה זה רק בזמן השתייה. טועם, ואז שותה את הכוס, בסיבה. ואז נכנס הקטנות הראשון באחרונה, כי אז אין חשש כי לא יוכלו החיצוניים לחזור עתה להתאחז בהם. מחמת האור הגדול של גדלות הראשון ושני שנכנס כבר. הכנס לי את הגדלות, לכן אין חשש. ונמצא כי בקוס הראשון נכנס גדלות ראשון וקטנות שני. הנה זה הסדר, זה הסדר. למה גדלות ראשון ראשון? פשוט, כי זה נכנס בכניסת החג. אז אין מה לעשות. אתה באמת לא הולך בכוון עליו, כי הוא נכנס לבד. אתה לוקח אותו איתך כבר, הוא איתך. לא, אתה מזכיר אותו. אתה מזכיר אותו, כי הוא נכנס כבר. בכניסת החג, דיינו שברגע שנכנס יום טוב, הוא נכנס לבד. זה גדלות א'. לכן ודאי אתה מזכיר אותו, כי הוא כבר נכנס. לכן גדלות ראשון, קטנות שני. גדלות שני, דמוח החוכמה דמצד אימה, ואחרי זה גדלות ראשון. האומנם גדלות ראשון, דחקו להיכנס תמיד מאליו, בשאר לילה, ימים טובים, הנה מה שאמרתי עכשיו, ושבת, ואין צריך לכוון בו על הכוס, הנה מפורש. ולכן מה שצריך לכוון בו בכוס הראשון, הוא קטנות שני וגדלות שני, ותכוון, כי מכל שכן כבר נכנס גדלות ראשון, לפי המערכו, לא כיוונת גדלות ראשון, זה לא נורא, לא נורא. אבל אנחנו מכוונים רק מטעם אחד, להזכיר, כמו להזכיר את הידוע, להזכיר מה שכבר נכנס. אז לכן הנפקמינה, כשאתה מכוון על גדלות ראשון, אתה מכוון שהוא כבר נכנס בכניסת החג. עכשיו, וזה סדר כוס הראשון. תכוון בתחילה על קטנות השני, שהוא בעניין הכוס בעצמו, והיד האוחזת בו שהוא בחינת מעשה, ותכוון כחמישה אצבעות יד ימינך, אשר עליהם יושם הכוס, והכוס הזה, הם בחינת הקטנות השני, שהוא הכלים והלבושים של החגת. אז היד זה הלבוש, והכוס, עם הכוס. אומר דאימה, ונכנסים עתה בזעיר ותכוון, כי מכל שכן, שכבר נכנס גדלות ראשון, כנזכר לאל. אבל הרשש לא הביא את זה בתוך הכוונות, ממש. למה? כי הוא אומר, זה רמז בעלמה. זה רמז בעלמה. רמז בעלמה שהיד זה הכלי וכו', הלבוש. ותכוון כי הכוס עצמו הוא בגמטריה אלוקים, שהוא הקטנות השני, אומנם הוא בבחינת תמורתו. תמורתו שהוא שם הקדת כנל, והחמש אצבעות יד ימינך הם סוד חמישה אותיות הקדתם, ונלעד ששמעתי ממורי זל כי חמישה אצבעות הם קטנות הראשון והכוס הוא קטנות השני, אבל אין לסמוך על זה, אלא על מה שכתבתי, כי כך מצאתי כתוב בקונט חסי, מן העד ששמעתי מפי מורי זל, הנה הוא מגלה עכשיו. הוא מגלה מה זה הקונט חס, זה בזמן שהוא שמע מהארי, הוא רשם כמה ראשי פחקים, זה נקרא קונט חס. אז ברגע שמצאתי בקונט חס ככה, אז אל תסמוך על משהו אחר. זה מה שהוא אומר. ואומנם פשוט הוא, כי אף במוחין דקטנות,
יש בהם עצמות וכלים שהם האורות שבתוכם ונקרא מוכין ממש, והכלים שהם הלבושים שלהם. והנה, הכלי הוא הכוס, כנזכר, והמוכין הם היין, היין זה המוכין, אשר בתוך הכוס הוא גם כן שם הקדתם, כי הנה יין בגמטריה 70, ואם תחברו עם חמש אצבעות האוחזים בו, הרי עין ה, כמעניין הקדתם עם הכולל, הבנת? יין זה 70, הקדתם זה גמטריה 75, אז עם ה-70, סליחה, הקדתם זה גמטריה 74, 74, אבל היין עם חמישה אצבעות, עם הכולל, אז זה הקדתם עם הכולל. וגדלות השני נכנס על ידי הדיבור ועל ידי הכוונה של ברכת הקידוש או ברכת היין, ולכן תכוון בהוויות שבברכות האלו שם הוויה דאב דמילו יודין, כי מילו יודין הוא במוח החוכמה כנודע, כי אמרנו זה גדלות ב', גדלות ב', בחוכמה זה אב, בבינה זה סג, בדעת שתיים, חסדים דדעת זה מה? גבורות דדעת זה בן. אחר כארבע עניין הרחיצה, הרחיצה הראשונה, והנה הכוונה של הרחיצה, זה פשוט, זה יודקה, יודקה במילואו, יודקה במילואו, כי שם יודקה הוא סוד המוחין כנודע, ותכוון ביודקה דמילוי אב דיודין, כזה, דמיל יוד ובדלת, אחרי זה, היוד זה יודקה, יודקה במילוי יודין, וזוהי כוונת רחיצה, זה אורחץ, כן? זה אורחץ, זה הרחיצה הראשונה, זה פשוט, כן? וזו לאחר הקידוש, אז הכוונה של אורחץ, זה יוד כה במילוי יודין, כוונה יוד וו דלת, ה' יוד. יוד כה של יוד, של אב, כן, אבל רק היוד כה. עכשיו, אחר כך עניין הכרפס, הנה זה, אז עכשיו זה הקטנות. עניין הכרפס, והעניין כי אחר שנכנסו הגדלות הראשון, והקטנות השני, והגדלות השני, דמוח החוכמה, דמצד אמא בכוס היין הקידוש כנזכר, הנה כבר החיצונים נסתלקה, כאילו אחיזת החיצונים, הוא כבר יכול להיכנס הקטנות הראשון, אף על פי שהוא דין קשה. הכנסת, טוב, גדלות ראשון אמרנו זה בחג, יפה. על ידי הכוס הכנסת גדלות שני, קטנות שני, הכנסת גדלות שני של אמא, עכשיו אתה יכול להכניס את הקטנות, זהו, אין חשש. לא צריך של אבא, לא צריך של המצא. מספיק את הגדלות של אמא, עכשיו אין חשש, אין אחיזה, אתה יכול להכניס את הקטנות. והנה כחפס בגימטריה אלוקים במילוי יודין, שהוא בגימטריה שין, זה 300, 300, וכשתמלאנה השין הזה, שין זה שין יוד נון, בדיוק כחפס, 300, זה שס, כחפס זה שס 360. 360 יהיה בגימטריה כרפס, והוא הקטנות הראשון דמוח החוכמה שבנצר דאמא כנל, ותכוון שגם כל שאר הקטנות ראשון דמוח בינה ודעה דמצד אמא, גם הם נכנסים יחד עם הקטנות דמוח החוכמה, ונמצא כי אין שינוי רק במוח החוכמה שנכנס קטנותו ראשון אחר גדלותו השני, אבל במוח הבינה והדעת נכנס קטנות הראשון שלהם תרם שנכנסו הגדלות הראשון שלהם, והם נכנסים כסדרן ממש, ואין שינוי אלא במוח החוכמה, כנ"ל כמו שאמרנו, זה רק במוח החוכמה בכחפס, כי אין חשש, אין חשש של האחיזה, לכן נכנס את הקטנות לפני הגדלות. וזהו סוד מה שאמרו רזל בעניין הכחפס, שמביאים אותו כדי שישאלו התינוקות ויאמרו עדיין לא אכלנו לחם, לחם, ואיך אנחנו אוכלים עתה ירקות בתחילת הסעודה. וסוד העניין, תראה, זה צריך להיות תינוק של מקובל, תינוק של מקובל, כדי לכוון מה שהוא הולך להגיד. זה מה נשתנה שלו. כן, בדיוק, מה נשתנה של המקובל הזה, של התינוק. תראה מה אומר. וסוד העניין הוא, כי התינוקות רמז לזמן הקטנות הראשון, ולכן הם עצמם תמהים, איך נכנס הקטנות הראשון, שהוא אכילת הכחפס שלא כסדרו, אחר שכבר נכנס הגדלות הראשון והקטנות השני, וגדלות השני בכוס הראשון של הקידוש. זו השאלה שלהם. השאלה שלהם, איך אתה מכניס את הקטנות ראשון אחרי את הגדלות. וגם על דרך זה יתבאר שאלת מה נשתנה הלילה הזה, שבכל הלילות אין אנחנו מדבילים
ותירוץ השאלה הזו היא באומרם עבדים היינו לפרעו, ולכן כדי שלא ישלטו החיצונים הוא צריך להקדים כניסת הגדלות אל הקטנות הראשון הדרך הנעל. אז זה מה נשתנה? למה אתה לא עושה לפי הסדר היום? התשובה, עבדים היינו לפרעו בגלל האחיזה. עבדים היינו לפרעו, הכוונה האחיזה. כיוון שהיה אחיזה של פרעו, לכן עושים שלא כסדר. ובזה תבין כי לקיחת הכחפס בליל פסח אינה בהזדמן. כמו שאדמו הפוסקים, שלוקח ירק אחר במקומו, אם ירצה, ואין העניין כך. כי דברי חכמים ומנהג שלהם תורה הוא, וצריך לדייק, להיזהר, לאכול כחפס בדווקא, ולא ירק אחר. לכן אין ירק אחר, דווקא בכחפס, זה כל הכוונות שאמרנו עכשיו. עכשיו בסייעתא דשמיא, קושי שני, קושי שני זה אחרי ההגדה, קושי שני הוא בחינת מוח בינה, דמצד אימה, ובכל פרטי כוונותיו הם שווים אל כוונות הכוס הראשון, רק שהכוס הראשון הוא מוח החוכמה דאימה, וזה הכוס השני הוא מוח בינה דאימה, וזהו ההפרש שיש ביניהם. הנה בתחילה תכוון כי הקטנות ראשון דמוח הבינה דאימה כבר נכנס בעניין הכחפס, ועם כל זאת תכוון אתה בו שהוא אלוהים במילוי ההין. למה? אפילו שהוא כבר נכנס. אתה רואה גם בכחפה שהוא כבר נכנס, אני מכוון מה שכבר נכנס. ואחר כך תכוון שגדלות הראשון הוא הוויה דמילוי סג, ואחר כך תכוון אל קטנות השני, שהוא בחינת, אמרנו, והכלי והלבוש של המוח הבינה הוא שם הקדת, אלא שהוא בבחינת, התחלקותו אמרנו, לאם גל, אם גל, א' מ' באותיות, להי, וכשהחלפתי אותו לקדת, זה בגמטריה, זה יוצא אם גל, גל, לשתי חלקי אם גל כנל, ובכל שאר הפרטים תכוון על דרך שביארנו בקוס הראשון. ואחר כך תכוון אל גדלות השני, וגם הוא הוויה דמילוי סג ועניין ההגדה. זהו, זה גמרנו עכשיו, הקוס השני. עכשיו, עניין ההגדה וסיפור יציאת מצרים מתברר למעלה בעניין שם פסח, שהוא פסח, הפה שסח. גם מתבאר למטה טעמים וכוונות אחרים, יתבהר בכלל הדרוש, ולכן לא אחזור לכותבם עתה. גם נתפזרו ביאורי הפסוקים, הפסוקי האגדה בכל הדרושים האלה, ולא אחזור להזכירם. עתה זה ראינו כבר בשיעורים הקודמים, של העניין הזיווגים שאדם עושה בדיבור. הכל דיבור ודיבור עושה חך וגרון ולשון זה חבד. איך? חך זה חוכמה, גרון זה בינה, לשון זה דעת, על כל דיבור ודבור, בדיבור עושה זיווג. אומר שאין זיווג הזה בחוץ לארץ. כל אלו מה זה? זה פלא פלאות. ליל הסדר הולכים לחוץ לארץ, לבתי מלון וכו'. אומר אין זיווגים שם, אין. כל הזיווג זה בארץ ישראל. לכן, הלך מעניה, נכון? השתה, הכה, שנה הבאה בערעד ישראל. מה הקשר? אז הוא מסביר שם, הוא לא רוצה לחזור על כל זה עכשיו, הוא מסביר שמה שאשתה האחה, טוב, בחוץ לארץ, אין לנו ברירה, אבל לשנה הבאה, בערעד ישראל, בני חורין, שמה נעשה זיווגים, ובני חורין נגיע עד הבינה, כי הבינה זה בני חורין, זה עולם התשובה, זה עולם הבא, זה בני חורין, זכו ברוך, זה בני חורין, כך הוא אומר. ועוד דבר, אומר הבן ישחי, התיקון של הפה, תיקון של כל הדיבורים של השנה, זה בלילה הזה, ליל הסדר. בזה שהוא מספר יציאת מצרים, הוא מתקן את הדיבור. טוב, זה מאמר מוסגר. הגענו עכשיו לרחיצה השנייה. גם היא סוד י' כ, אותו דבר. כמו הרוחצה, עכשיו אורחץ. אורחץ. מה זה? לא, שם זה היה י' כ של האב, עכשיו זה י' כ של סג, אבל זה אותו י' כ. זה אותו י' כ, כי אב וסג, בי' כ מלא, בי' כ מלא זה אותו דבר. זה אותו דבר. על דרך הנזכה ברחיצה הראשונה, אלא ששם זה י' כ' תכוון אל ה-י' כ' של הוויה דסק. כי שם זה היה י' כ' הוויה דעה, פה י' כ' הוויה דסק, אבל זה אותו אחד, רק אתה צריך לכוון בין אב לסק. עכשיו עניין המצא, זה חשוב ביותר, הגענו עכשיו לגדלות ב'. גדלות ב' זה של אבא. גדלות ב' זה המוכין של אבא, אז בעזרת השם במצא.
אז עניין המצא, הנה נתבהר לאל כי המוחין דמצד אימה נכנסים על ידי ארבע כוסות היין, לפי שהיין המשמח הוא באימה. אז הכוס הראשון זה חוכמה דאימה, כוס השני זה בינה דאימה, אני לא נכנס לכל הארבע דברים שצריכים להיכנס. יפה. וכוס השלישי, כוס השלישי זה חסדים דדעת, כוס הרביעי זה גבורות דדעת, זה נראה אחר כך. עכשיו, במצא אתה עושה את הכל, את כל האבא. כל האבא ברמז אחד, אתה עושה את הכל. לכן צריך להבין איפה כל המוחין, כל הארבע מוחין בשלוש מצות. איפה זה? לעניין אבא. ועל זה הוא מתחיל. וגם עניין הכוס הוא בגמטריה אלוקים, וזה להורות על אימה דמיני, דמיני מתארין, מתארין הדינים. טוב, זה המשך של המשפט הקודם לגבי הכוס. עכשיו נתחיל את המצה. אבל המוחין דאבא, כולם יהיו פה, נרמזים באכילת מצה. למה פה זה ברמז? באימה זה, כוס ראשון, שני, שלישי, רביעי, פה אבא, הכל במצה. אז הוא אומר, שזה כמו, זה עיבור, נכון? אתם זוכרים? ליל פסח זה עיבור, אומר זה יניקה. עכשיו בעיבור, איך התינוק, הראש בין הברכיים, אז הוא מכוסה כזה. אז הוא מכוסה, לכן ברמז. לכן ברמז, זה הראש. הראש הוא ברמז. אז אבל ממוחין דאבא, נרמזין באכילת מצה והנקרא לחם. אומר כי לחם הוא בגמטריה ג' הוויות ונודע. כי שם הוויה הוא באבא ושם אלוקים באמא. זה ראינו. רק בקטנות ב' זה הקדת, אבל זה אלוקים. ודע כי בית המוחין דמצד אבא, בבחינת גדלות ראשון, כבר נכנסו מאליהם, אמרנו, בעניין בית הכוסות הראשונים. ואומנם, הקטנות הראשון דאבא לא נכנס, לסיבה נזכרת, כמו שאמרנו, בגלל האחיזת החיצונים, כי אינו יכול להיכנס בראשונה, לפי שהוא דינים גמורים, עד שיכנס הגדלות השני. כי כן, הקטנות הראשון דאימה לא נכנס, שנכנס גדלות השני דאימה. ונמצא כי אתה באכילת המצה, צריך לכוון בקטנות ראשון דמצד הבא. וגדלות השני דמצד הבא. ואומנם קטנות השני דמצד הבא, גם הוא נכנס עתה, אבל לא קיבלתי כוונתו ממוריזל, זולתי כוונת קטנות ראשון וגדלות שני. זאת אומרת, אני אגיד לך מה שקיבלתי. קטנות שני של אבא הוא לא קיבל, אבל קטנות ראשון וגדלות שני, זה מה שהולך להסביר לנו, זה מה שהוא קיבל מהאריזל. וזה ביאורו, תכוון כי מצאו בגמטריה הוויה דאב והוויה דסג. מצא, למה? כמה זה מצא? גמטריה מצא. 135 אב וסג 135 אב וסג 135 והם שתי מוחין חוכמה ובינה דמצד אבא דגדלות שני הנכנס קודם הקטנות ראשון לטעם הנזכר לאל ואלו הם שתי המצות העליונה והאמצעית והמצה הבנת? אב וסג זה המצה עליונה מצה אמצעית זה אב וסג זה ה-135. והמצה התחתונה היא מוח הדעת. דמצד הבא, דגדלות שני. גדלות שני הדעת, זה המצה הרביעית. אז זה חוכמה, בינה ודעת. של אבא, נכון? אז העליונה זה אב, האמצעית זה סג, התחתונה זה אמא ובן. כל המצה זה אבא. נכון, אבל זה המוחין באבא. יפה. עכשיו, התחתונה... בסדר, אבל אני אומר כל אחד מהו, הראשונה זה חוכמה דאבא זה אב, האמצעית זה בינה דאבא זה סג, התחתונה זה דעת דאבא זה מהו בן. אומר והרי, נרמז גדלות השני, אחר כך תכוון בקטנות הראשון וזה עניינו. עכשיו איפה תהיה קטנות ראשון במצה? איך יכול להיות? זה מה שהולך להסביר. כי המצה העליונה היא אלוקים דיודים, זה בקטנות פה. אותם המצות... מכוון גם גדלות וגם קטנות. הבנת? כן, כן, צריך לשים לב, אין מה לעשות, זה אותה מצה. אבל עכשיו הוא הולך להסביר עכשיו את המצות לפי קטנות ראשון. אז המצה העליונה היא אלוקים דיודין, זה חוכמה, דקטנות, ראשון דאבא. והמצה האמצעית אלוהים דהיין, זה בינה. והמצה התחתונה אלוהים דאלפין וזה דעת. וזה דעת, ואמרנו בדעת זה חסדים דדעת. זה לוקים דאלפין א' זה י' ו' י' וגבורות דדעת בלוקים דאלפין א' הוא י' ו' ד'. אבל בעניין הגדלות כבר רמזנו הכוונה שלהם בעניין חשבון אותיות מצה,
חשבון אותיות מצא שיעה וסק הנזכר לאל, ובעניין הקטנות אנחנו צריכים לכוון איך נרמזים גימל אלוקים אלו בגימל מצות אלו. עכשיו זה מה שהולכים לעשות עכשיו. איך זה נרמז במצה? אני צריך לדעת בנרמזה. איך אלוקים נכנס במצה? אז הוא אומר ככה, אומר באלוקים, איזה אות אתה ממלא בשם אלוקים? האות היחידה שאתה ממלא זה ההי. א' לא משתנה. נכון? א' למד פה. אחרי זה למד לא משתנה. למד מם דלת. נכון? היוד לא משתנה, יוד וו דלת. מם זה מם מם. מה נשאר את ההי? היוד, ההי, האלף. אז זה היחיד. זאת אומרת, הכל עכשיו נראה במצות, הכל נראה את זה בהי. בהי שהוא המשתנה, ואתה ממלא אותו, הרמז היא רק בהי. זה היה, נכון? זה יאה, נכון? נכון? יאה. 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 עם ה', כן. לא עם א'. יאה, יאה עם א', זה ב, זה ב, זה ביקיה. זה ביקיה. זה ביקיה. המילוי של היקיה, יאה עם א'. יאה, יוד ה' א', זה בא אלוקים. אז תראה, רק בה'. עכשיו, ההבדל יהיה ביניהם רק בה', זה מה שהולכים ללמוד. ואומנם עניין כוונתם היא מחלוקת, מחולקת, סליחה. לא מחלוקת, הוא לא יביא מחלוקת, הוא מקבל מהארי. ואומנם עניין כוונתם היא מחולקת, כפי בחינת ציור האותיותיהם. רצה לומר, כי הנה כאשר יש כמה שמות וכולם שווים, ואין בעיניהם חילוק ושינוי רק באות אחת. מהם אין צריך לכוון רק באותה האות לבדה, אשר בה נפל השינוי. אז מי זה? זה ההי. והנה ג' אלוקים, הנזכר כולם שווים ואין שינוי ביניהם אלא באות ההי, באות ההי בלבד, כי ההי זו של שם אלוקים, ביותה בחוכמה, היא במילוי יוד, וו, דלת, כזה, ההי, יוד. עכשיו, וביותה בבינה במילוי ההי, כזה, זה ההי, נכון? זאת אומרת, שהאלוקים בחוכמה דקטנות, כן? חוכמה דקטנות זה ה' יוד. בחוכמה דבינה זה יהיה ה' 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 ה'. וביותה בדעת, בילוי ה' אמרנו זה ה' א', חסדים דדעת ה' זה יוד וו יוד, וגבורות דדעת ה' זה יוד וו דלת. ועל דרך זה גם כן אנחנו מכבדים עתה בשינוי ג' שמות אלו של אלוקים, בג' מיני ציורים שיש באות ה'. ולפי שאלו האלוקים הם בחינת קטנות ראשון, וגם שהם בחינת מוכין דאבא, לכן אין אנחנו מכוונים בהם בשינוי המילויים, שבהם רק בשינוי ציורי האות ה. זה ההבדל. אתה תראה רק שינוי בה, לא בשאר האותיות, הה הפשוטה עצמה, וגם לא הם במילוי. לא. השינוי, כאילו, אתה תכוון רק על הה, ולא ה' במילוי, רק את ה' פשוטה. מוציא את הכל מהצדדים, רק על ה'. הכל, הכל אתה מוציא. ה' יוד, ה' א', ה'. שום דבר, אתה לא מכוון לא ה' יוד, לא ה' א', רק בה'. רק בה' עצמה תראה את ההבדל. נכון. אז ככה, הפשוטה עצמה שבשם אלוקים, ובבחינת ציורה יוכר ההפרש שיש בין אלוקים דחוכמה לאלוקים דבינה, עוד ידעת, כי הנה יש זמן שאלו האלוקים אינם ממולאים, אלא פשוטן, פשוטין, יש זמן שהאלוקים הוא פשוט. אז אני יכול להשתמש רק בהי הפשוט. ואי אפשר להכיר איזה הוא בחוכמה, ואיזה בבינה, ואיזה בדעת, אלא על ידי שינוי ציורים, האלו כמו שנזכיר, וזה עניינם. זאת אומרת, אם זה מלא, אני לא צריך לדבר. אתה רואה ה' י', אתה רואה זה אלוקים דחוכמה. אתה רואה ה', אלוקים דבינה. ה' א', אלוקים דדעת. אבל כשאלוקים הוא פשוט, מאיפה אתה יודע? איפה אתה יודע? אתה לא יודע. אומר, אתה יודע לפי ה', אני אגיד לך עכשיו. ה', הוא יהיה כתוב אחרת. באלוקים דחוכמה, פשוט, כן? האלוקים פשוט, ה' יהיה כתוב ה' י'. זה כמו... ה' י'. עכשיו, לא, בלי כמו, מה כמו? לא, לא, לא. הוא אומר לך איך להבחין. זה הבחנה, הבחנה, הבחנה. ויש לך עוד אפשרות, זה ה דלת וב, זה ה, ועוד אפשרות עוד אפשרות זה שלוש ובים. אל תנסה לחבר ישר. קודם כל הבחנה, איך אני יודע שהאלוקים הזה זה חוכמה, זה האלוקים הזה זה בינה, אלוקים הזה זה דעת? איך אני יודע? אני מסתכל בה. זה נקרא די דו תלת ובין. די זה דלת יוד, דו דלת וב, תלת ובין זה שלוש ובים.
אז הנה בוא נראה. והנה עוד הד אלוקים דחוכמה, ציו, צורתה די, זה דלת יוד. עכשיו, ושל הבינה דו, זה דלת וו. ושל הדעת גימל ווים, שלוש ווים. זאת אומרת, הקו העליון זה וו, הרגל הימני זה עוד וו, הרגל השמאלי זה עוד וו. הנה שלוש ווים. עכשיו, דלת וו זה פשוט. הצורת ההי, החלק הימני, זה כמו דלת. למה? כי יש ריבוע בקצה הימני, יש ריבוע, זה דלת. והרגל זה וו, זה וו. לכן זה דו, דלת וו. והראשון זה פשוט דלת יוד. אומר, והביאור הוא, כי הנה צורת אות ה היא דלת על וו, אבל זו הוו היא קטנה, ואין בה ראש, ואין בה ראש, ולכן לפעמים נצטיירה בצורת יוד. כאילו הרגל השמאלי הוא מתקדם. רגל השמאלי של ההה, לפעמים זה יוד. והוא ביותה מצד החוכמה, כי הנה זו הוו שבתוך ההה היא בחינת זעיר אנפין, וביותו, ביותו תוך החוכמה. תוך החוכמה הוא צורת יוד, שהיא טיפת מוח החוכמה. וביותה בבינה, אז נעשה וו, כי הוא מורה על זמן העיבור, שהוא בתוכה בסוד וו. שזו בתוכה, לכן זה ציור וו. זה בינה, בין שש קצוות. וביותה בדעת, אז הוא הוראת התפשטות אימה בתוך זעיר, הנקרא דעת, בסוד מוחין שבו המתפשטת בגימל קווים. לכן זה גימל ווים. גימל קווים. זה נאי שנכנס בזה, נכון? לכן זה גימל קווים, זה גימל ווים. בגימל קווים שבו, ולכן צורת ה' זוהי גימל ווים כזה, שהוא הוראת גימל קווים, כנזכר, והנה הדעת הוא קו האמצעי שצורתו צורת וו, לכן גימל ווים. ועתה נבהר גימל מיני ציורים אלו איך מצטיירים בגימל מצות. עכשיו בוא נראה את המצות. עכשיו אני רוצה לראות עכשיו את השלוש ההינה אלו במצות. איך אני רואה את זה? אומר, והנה נתבהר בעניין גדלות השני, כי המצה הראשונה היא הוויה דעב, מוח החוכמה, והשנייה הוויה דסג, והיא מוח הבינה. ולסיבה זו המצה הראשונה אינה נחלקת ונפרסת לשתי פרוסות. אין, אתה לא מחלק את המצה הראשונה. למה? כי כנגד החוכמה הנקרא יוד, והיא אות אחת שלמה. אות אחת שלמה. כי החוכמה, אני אומר, זה יוד. אז אם החוכמה זה יוד, עוד שלמה. אז לכן אני לא מחלק את העליונה. עכשיו, אבל המצה השנייה נחלקת ונפרסת לשתי פרוסות, כנודע חציה לאכילת מצה, זה הקטנה, זה החלק הקטן, וחציה לאפיקומן, זה החלק הגדול. לפי שהבינה נקרא אות ה, והיא נחלקת לציור שתי אותיות, דלת על וו, דלת על וו, ולכן נפרסת לשתי פרוסות, שם סוד זעיר ונוגבה, וביותם בתוך הבינה, כי הבינה נקרא ה בכללותה, ונוגבה נרמזת בציור עוד דלת של ה, וזעיר נרמז בעוד וו של ה. הזעיר נרמזת בעוד דלת? כן. אפשר עוד פעם? כן, שהנוג זה הדלת של ה, וזה זה הוו של ה, זה הדו. לכן אני יכול לחלק אותם. כי שזו נולד... איך הבית נכנס? לא הבנתי. לא, לא בית, דלת, יש דלת וו, זה ה. אז לא שמעתי לך. אז עוד פעם, המצה אמצעית זה דו. אז יפה מאוד. אז דלת וו, הכוונה, זה דלת, זה המלכות, הוו זה זה. כשהם נולדים, זה זה ונוג, זה שתי פרצופים. לכן מחלקים את המצה, את המלכה האמצעית. עכשיו, וביותם בתוכה, בסוד העיבור, שני מתחברים ונעשים עוד ה אחת. ולכן נחלקת לשניים, וחצי הראשון שצורת הוו מניחים לאפיקומן, כשזה בחינת זה, בחינת זה, ובחצי השני זה צורתה דלת, שהיא כנגד נוגבה, ולכן אומר, הלחמה עניה, עניה זה המלכות, הלחמה עניה, אתה לוקח את האמצעית, את הקטנה הזו, שזה הדלת, נו, זה הדלת, זה הלחמה עניה, שאתה רוצה להראות את הלחם, עוני, אתה לוקח את האמצעית אחרי היחץ, אחרי שחתכת אותה, אז זה הדלת. אומר, שצורת הדלת שהיא כנגד נוגבה, אנחנו מחברים אותה עם החוכמה שהיא מצד הראשונה השלמה, ומברכים עליהם המוציא ואכילת מצה. לכן אחרי המוציא אני משמיט
את התחתונה, את המצה התחתונה משמיט אותה, על אכילת מצה אני לוקח את החוכמה, למה את החוכמה עם עם המלכות? כי אבא יסד בירתה, כך אומר הזוהר הקדוש, כיוון שאבא יסד בירתה, לכן אני לוקח דווקא את החוכמה עם המלכות. והמוציא כנגד השלמה, ואכילת מצה כנגד הפרוסה, ועל זו הפרוסה השנית, שהיא כנגד דלת של אותה ה, אנחנו אומרים, הלחמניה, כמו שכתוב, כמו שהמוזל, מה דרכו של עני בפרוסה, והעניין כי בתחילה צורתה ה, של הלחמניה, ואחר כך נפרסת ונעשית ללחמניה, שהוא פרוסה כנזכר, כי עוד דלת הוא לשון עני ודל, ונמצא כי מה שהייתה בהתחלה, נכון, לפני שחתכת את המצה, נעשית לחמניה שהיא עוד דלת. לחמניה, מה שהיה עכשיו חתכת אותה ביחס, לכן אתה אומר הוא נחלק, הוא נהיה דלת עכשיו. איפה כתוב במקום כתוב זה בתורה, זה יוסף אמר, יוסף אמר למצרים, הי לכם זרע. כן, כתוב בתורה, ככה התורה אומרת. התורה. זה יוסף אמר למצרים, הי לכם זרע. והנה, טוב, זה חוץ מהכוונות, כן? כי בכוונות זה צרי, זה אימה. אחד מהכוונות שלי. לכן אומרים, שלוש פעמים הי לחמניה, אחד מהם זה אימה. והנה, באימה זה צרי. כן, זה בינה, זה צרי. והנה, בהתחברה, עם המצה השלמה, שהיא אותיות, אז נעשו שתיהם ציור די, דגלו דלת של החתוכה הקטנה, והראשונה זה יוד, אז זה די. הפרוסה היא הדלת והשלמה היא יוד, שהיא שלמה בעשר ספירותיה, ולפי שהיא פרוסה, אנחנו צריכים לחברה עם השלמה, ואז השלמה נקרא די, והרי נתבאר הציור השני, שהוא דלת וב במצה השנית תרם שנפרסה. והציור הראשון הוא די, נרמז בהתחברות השלמה עם הפרוסה, נכון? זה די, השלמה עם הפרוסה זה די. והציור השלישי שהוא ג' ווין, זה נרמז במצה תחתונה השלישית, כי אימה הם ג' מצות, כמניין ג' ווין הנעל. פשוט, יש לנו ג' מצות. כשאתה לוקח עם התחתונה ביחד, זה שלוש מצות. והרי נכנסו כל המוחים בגדלות שני וקטנות ראשון, במצד הבא ובבחינת ג' המצות הנזכר. אז גדלות ראשון, קטנות, גדלות שני זה פשוט, אפסג מה בן, עכשיו וקטנות ראשון, אמרנו זה כל הרמזים של ה. עכשיו בעזרת השם, מה שנשאר לנו, זהו, עכשיו נסיים בסייעת הדשמיה. הוא קודם רוצה להסביר העניין של החרוסת. ועתה נבהר עניין החרוסת. דע כי הזיווג נעשה בליל פסח הוא עם רחל. ואין זיווג עם לאה בליל זה, כמו שהתבהר למטה. לכן המקובלים שמכוונים בקריאת שמה. ויש שם הכוונה ללאה, לא מכוונים את לאה. מכוונים נוק סתם. נו סתם. בערבית? כן, גם בערבית, גם בליל הסדר, כן. בדיוק, בערבית בקריאת שמה. לא מכוונים לאה. אין לאה. לכן הוא אומר כי הזיווג הוא ברחל, הוא ברחל ולא בלאה. ועם כל זאת אנחנו צריכים להמתיק את הדינים שבה. עכשיו אין זיווג בלאה, אבל להמתיק את הדינים צריך. אף על פי שאין זיווג אימה, וזה נעשה על ידי טיבול המרור בחרוסת. כשאני מדביל את המרור בחרוסת, אני ממתיק את הדינים של לאה. אשר מילת חרוסת הוא חיבור רות סח. רות סח זה מילת חרוסת. פירוש העניין, כי הנה נוגבה דזעיר אנפין בכללותה, נקרא שם הדנות, יפה. והנה נחלקת היא לשתיים, והם לאה ורחל. הדנות זה לאה ורחל, זה שתי נוג של שלזה. וכאשר אינם נכללות יחד כנודע, ולהיות כי לאה כול הדינים, לפי שהיא אחוריים דאימה אילאה כנודע, לכן שם הדנות מתחלק בהם לשתי בחינות, כי שם הדנות בפשוטו הוא ברחל, ובמילואו זה לאה. זה לאה. היא בלאה לפי שמילוי הוא בגמטריה דין. המילוי של הדנות, דין, זה הכוונה בלי האלף. תוציא את האלף, כי האלף זה מיקיה.
אז אתה מוסיף א' לדין, אתה מקבל אדנות. א' לדין זה אדנות. תוציא את הא', אז המילוי כביכול זה דין. זה דין, ולכן ניתן ללאה. ללאה. לכן צריך למלות את כל האדנות עכשיו. א', למד, פ', וכו' וכו'. ואז אתה מקבל תרעה. 671. והוא, כי האדנות במילוי, במילויו, הוא תרעה. כי גמטריה מילוי זה דין. לכן זה בלאה. תרעה זה בלאה. וכשתסיר, אז תוציא עכשיו את הפשוט, את הסמכה. זה 65 של אדנות, תוציא אותו מתרעה. וכשתסיר פשוטו שהוא סמכה לרחל, יישאר מילויו שהוא גמטריה רות. הנה רות. רות של אליה. אז רות זה הכוונה 606 מתרעה. מתרעה, אני מוציא את ה-65 לרחל, כמה נשאר? רות ללאה. ואמרנו חרוסת, זה רות, סח. אז מה נשאר? סח. מה זה סח? סח זה המיתוק שאני הולך לתת ללאה. כי סח זה חיים. חיים זה סח. זה 68 זה חיים. מה זה חיים? אקי הוויה אקי. אקי הוויה אקי, 68. אז ככה אני ממתק את לאה. את הרות הזה, שזה תרעה מינוס, אתה מוציא את האדנות, אתה נשאר לך את הרות הזה, אתה מוסיף לו את החיים, ואז אתה ממתק אותה. זה מה שהוא אומר. וזהו סוד אותיות רות שבחרוסת, שהיא בבחינת לאה. ושתי אותיות סח מה זה שבחרוסת, הם בחינת המוחין של זעיר שהם נקראים חיים, כמניין סח, שם חיי המלך, כמבואר בעניין התפילין, שם ג' שמות אקיה הוויה אקיה. והכוונה היא להמשיך חיים הנזכרים מן המוחין דזעיר אל לאה, הנקרא רות, כדי שיתמתקו הדיניה, וזהו סוד המרור, שהוא בגמטחייה, מוות, מוות, זה המרור, מוות, שהם סוד הדינים המרים, שבה אשר בהם נאחזים הקליפות, הנקרא מוות. ולמתקה על ידי המשכת החיים הנזכרים שהם סח. אני ממתק אותה על ידי החיים. וזהו הטעם שצריך שירגיש טעם החרוסת. צריך להרגיש טעם החרוסת. ואם בלעו ולא לא יצא. לא יצא ידי חובתו. אם בלע בלי להרגיש את הטעם של החרוסת. אומר, עד שילעשנו בשיניו, כי על ידי תחינת השיניים מתמתקים ומדקקים כוחות הדין אשר בא כמבואר אצלנו בכוונת האכילה על ידי לב שיניים. 32 שיניים זה ממתק. לכן חייב ללעוס, לפי הקבלה, חייב ללעוס ולא לבלוע. ולהיות כי אין זיווג בלאה בליל פסח, לכן לא הוזכרה רק דרך הרי בעניין החרוסת שאנחנו שאינו אלא זכר בעלמה מדברי סופרים, ואינו מצווה כמו היין והמצה. לכן זה רק דרך אגב חרוסת, כן, זה לאה, זה רות, סח, כוונה כדי למתק את לאה ברמז, כן, זיווג של לאה בלילה הזה. אחר כך עניין, הנה עכשיו נסיים, זה רק הוא יגיד את העניין הזה של הכוס השלישי לכוס הרביעי, שהוא איש עניין גדול, לא להשיח דעתו. צריך לכלול את השלישי עם הרביעי, את הרביעי עם השלישי, כי זה הדעת. זה חסדים דדעת וגבורות דדעת, זה מה שהוא הולך להסביר. לכן יש נפקמינה. נפקמינה לא לשתות שום דבר. בין השלישי לרביעי, תכף נראה כמה נפקמינות. אחר כך עניין שתי הכוסות האחרונים הם בחינת בית מוחין במצד הבא, הנקרא חסדים וגבורות, הנקרא יחד מוח הדעת, ולכן אלו השתי כוסות אין ראוי להפריד ביניהם לשתות כוס אחר של רשות, לפי ששניהם מוח אחד הנקרא דעת, וצריך לחברם יחד ולכלול אותם זה בזה כמו שהתבהר. ולכן בין שלישי לרביעי לא ישתה כנזכר במשנה, והוא כי החסד והגבורה הם זכר ונקבה, צריך לחברם יחד. והנה נבהר אתה כוונת כל כוס מאלו השניים בפני עצמו, ובעת כוונתך תכוון לכלול שניהם יחד כמו שנבהר. אז הנה, כוס ראשון הוא מתכוון השלישי, כן? השלישי שהוא הראשון של שניהם, כוס ראשון שהוא השלישי, הוא החסדים דדעת. והנה הקטנות הראשון שלו הוא אלוקים במילוי אלפין, אבל צורת האלף שבמילוי אות ההה דאלוקים הוא צורת יוד וויוד, כי זה חסדים דדעת. עכשיו וגדלות הראשון שהוא הוויה דמה, הוויה דמה דאלפין,
והקטנות השני הוא הקדתה בבחינת חשבונו, שהוא גימטריה עין דלת, וגדלות השני הוא הוויה דמה דאלפין, והכוס האחרון הוא כן, כי קטנות הראשון הוא אלוקים דמילוי אלפין, אלא שצורת האלף שבמילוי האה היא צורת יוד וו דלת, וגדלות הראשון הוא הוויה דבן דהיין, וקטנות השני הוא הקדתם בבחינת חשבונו, כמו שאמרנו מקודם, זה עין דלת, והגדלות השני הוא הוויה דבן דהיין. ואומנם אתה תחבר שני הכוונות יחד בקוז ראשון, אז אומרת ככה, בקוז ראשון הכוונה של שלישי שהוא ראשון, אני מחבר שתי הכוונות יחד, שלישי ורביעי, וגם אחר כך תכוון שתיהם בקוז השני, הכוונה ברביעי, ברביעי אני מכוון גם השישלי ורביעי, כי אסור להפחיד בין הדעת, חסדים דעת וגבורות דעת, והסיבה היא כנל לכלול אותם יחד בסוד זכר ונקבה, כמו שאני כולל בשבת זכר ונקבה שמור וזכור, אז גם פה, גם פה אני אכלול בקוס השלישי ורביעי זכר ונקבה. מה הנקבה, מה הזכר? הגבורות זה הזכר? אז לא, הגבורות זה לא הזכר, הגבורות זה הנקבה. הגבורות זה הנקבה, זה שם בן. דינים, כן. זה שם בן, והזכר זה שמה. זה שמה, זה חסדים דדעת. הוא כבר לאל אמר שהנרעת ששמעתי, כן? הנרעת ששמעתי שיש חילוק בקטנות השני בין החסדים לגבורות, בשם הקדתם זה אמרנו, כי זה חשבונו עין ה' בסוד ג' פעמים יבוק, וזה חשבונו עין ד'. זאת אומרת שהחסדים דדעת בקטנות ב', בקטנות ב', החשבון הוא חשבון אותיות, חשבון אותיות, סמך ת', הוא הגיע לסמך ת' אותיות פלוס, חמש אותיות של הקדתם, זה עין ה', אז זה חשבון אותיות, עין ה' אותיות. אבל בגבורות דדעת, בקטנות ב' זה גמטריה הקדתם, שזה 74. אבל לא מצאתי כתוב בקונחסי, שכתבתי בו מה ששמעתי מורי ז"ל, אז הוא אומר את זה מסברה, אבל לא שהוא מצא את זה בקונחס, לסיום הוא מביא לנו את הרכיבים של החרוסת. הוא שאל את אמו של האריזל, כך הוא מסיים, מעניין, כך הוא מסיים דרושי פסח. דרושי פסח הוא אומר ככה, הוא מסיים, לאל עניין החרוסת צריך לכתוב זה, כי הנה חקרתי את פיו אמו של מורי ז"ל, מה מיני פירות היה מניח בחרוסת, ואמרה לי כי אלו הם הדברים שהיה רגיל תמיד מורי להניח בחרוסת, ג' מיני תבלינים, אז שלוש תבלינים שזה גר, ג' ראשונות, ושבע פירות שזה זת, עשר ספירות בחרוסת. כי זה מיתוק של לאה, זה מיתוק של לאה, רות סח, חרוסת רות סח, זה מיתוק של לאה. אז מה הגר ג' ראשונות? זה שלוש תבלינים שיבולד נרד, ללבונד. ללבנדר, קוראים לזה בשוק, לבנדר, זה אחד. זנגביל, זה, כן, האפקה, שני. קינמון, כן, קינמון זה השלישי, זה אפקה. זה שלושה, קוראים לזה, תבלינים. ושבעה מיני פירות, מה זה? ענבים, תאנים, רימונים, תמרים, אגוזים, תפוחים ואגסים. הנה, שבע פירות. אבל האשכנזים נוהגים לשים עיקר החרוסת מן ג' הדברים אלו, ואלו הם היותר מוכרחים, והם ראשי תיבות אבן, אבן כאילו שזה מלכות, מלכות בלשון אשכנז, והם אגוזים, תפוחים ואגסים, זהו. זה עיקר של האשכנזים, אגוזים, תפוחים ואגסים. כי בלשון אשכנז ראשי תיבות ג' פירות, אלו הם נוטריקון אבן ונותנים סימן, ובחרושת אבן למלות. אז זהו, אבל אנחנו, אין לנו אלא דברי הארי, שאימא שלו גילתה לרבנו חיים ויטל, שזה ככה. ככה ברוך השם אנחנו נוהגים שנים, את השבע פירות, עם הגימל תבלינים לחרושת. אז ברוך השם, הנה סיימנו עכשיו דרושי פסח, בשם השם נעשה ונצליח, ובעזרת השם נצליח באמת לכוון למיטה של תורה, בסיעתא דשמיא, כי מצאתך מארץ מצרים, אראנו נפלאות, אמן ואמן.